בסדר. פרשת השבוע שלנו, פרשת מקץ. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעו חולם. לא רק פרעו חולם, יש הרבה אנשים חולמים חלומות. והנה עומד על היור, והנה מן היור עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר ותיראינה באח, והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן מן היור, רעות מראה ודקות בשר ותעמודנה אצל הפרות על שפת היור. ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את שבע הפרות יפות המראה והבריאות, ויקץ פרעו. יש כאן פרשה מהממת, פרשה מיוחדת במינה, ונפתח בחידושו המבריק של גאון הקבלה, שר בית הזוהר, רבי צבי הירש מזידיצ'וב, בעל עטרת צבי, כמו שכותב בני יששכר. אומר, תראה שבכל פרשה בחומשים המדויקים יש לנו סימן לזכור כמה פסוקים יש בפרשה. פעם זה על ידי סימן של שם אדם, פעם זה סימן של עניין מהפרשה. בכל מקום יש לנו סימן מסוים, כמו הפרשה שלנו יש בה 146 פסוקים, אז לזכור את זה, או יחזקיהו או אמציהו או יהיה לך עבד. יש לך כל מיני רמזים וכל מיני עניינים. פרשה שלנו היא מדהימה בסימנים שלה, שמלבד הסימנים של הפסוקים יש סימן גם של כמה תיבות בפרשה יש. אומר הרב הקדוש רבי צבי הירש מזידיצ'וב, למה בפרשת מקץ יש לנו גם סימן של התיבות? כמה תיבות יש לנו? 2025. אומר, אתה יודע למה? מדליקים את הנר 8 ימים, הרי מצד הדין, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת בדף כ"א עמוד ב', נר ישו ביתו. מצד הדין כל אחד צריך להדליק נר כל יום. ברוך השם, היום כולם מהדרין מן המהדרין, מדליקים כדעת בית הלל, כל יום מוסיפים. אתמול בלילה הדלקנו אחד, הלילה בעזרת השם נדליק שניים, וכן על זה הדרך. אומר הרב, אבל מעיקר נר גימטריה 250 כפול 8 ימים, שחל החג החנוכה ביום קפה בכסלב. כך אומר הרב הקדוש רבי צבי הירש מזידיצ'וב, ויפה לפתוח בדבר הזה. עכשיו כתוב פה, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעו חולם. אז מה זה הויהי פה? ויהי זה לשון של צער. איזה צער היה פה בויהי מקץ שנתיים ימים? הרבה פירושים יש. אחד הפירושים זה שיוסף הצדיק יוצא מבית האסורים יום ראש השנה, כך הגמרא מביאה בראש השנה בדף י' א', ואם כך הוא צריך לעבור על ההלכה ולהתגלח ולהסתפר ביום ראש השנה. טוב, גזירת מלכות על ידי גוי ברמיזה, תתרץ מלא תירוצים כמו שכותבים בעלי התוספות כאן על הפרשה, אבל סוף סוף יש לו צער בזה שהוא צריך לעבור, הגוף שלו צריך לעבור לכאורה על איזה איסור ביום ראש השנה, ולכן היה לו צער. והיא מקץ שנתיים ימים, כמו שאמר עליו השלום הרב שטיינמן זכר צדיק לברכה, אמר, זה שאתם רואים איך הגאון שר התורה רב חיים קניאבסקי בקי בתורה, נביאים, כתובים, בבלי, ירושלמי, זוהר הקדוש, כל המדרשים, 120 מדרשים יש, הכל בקי בהם, הלכה, פסק, איך יכול להיות? הייתכן? אמר להם הרב שטיינמן, כי הוא לא עבר אפילו על יסוד רבנן. אדם שלא עובר אפילו על יסוד רבנן, הוא יכול לזכור את כל התורה כולה. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעו חולם, והנה עומד על היור. המדרש הגדול פה עומד על שאלה פשוטה בפסוק. לכאורה, למה כתוב ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעו חולם? למה כתוב ופרעו חולם? למה לא כתוב ופרעו חלם? או ויחלום פרעו. למה ופרעו חולם? אומר המדרש הגדול מלמד, שנתיים היה כל לילה חולם את החלום. קם בבוקר, לא זוכר את החלום. אבל כשהגיע הזמן הקץ של יוסף הצדיק לצאת מבית האסורים, כבר זכר את החלום, השכים בבוקר וזכר אותו, וככה יצא. באמת, מי ששם לב בכל אורך כל הפרשיות האלה, רואה דבר יפה. שכל הפרשיות האלה, גבריאל המלאך, הוא זה האחראי על כל התהלוכה פה. ככה אנחנו רואים בפרשה הקודמת, בפרשת וישב, שכשיעקב אבינו שולח את יוסף הצדיק ואומר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן. מה הוא רואה שם? אומר לו, לך תראה מה שלומה. הוא אומר, בסדר, אני אלך. ואז את מי הוא פוגש בדרך? הוא לא יודע באיזה דרך הלכו, לאן הם הלכו. הוא פוגש בדרך, וימצאהו איש, והנה טועה בשדה, וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? אומר רש"י, מי זה היה האיש הזה? המלאך גבריאל. ידוע מה שכותב הרב הקדוש ממזריץ', המגיד ממזריץ' אומר דבר יפה. הוא אומר, בפרשת וישלח גם כתוב שיעקב אבינו פגש את השר של עשיו, גם התורה קורא לו איש, ורש"י כותב שזה שרו של עשיו.
השואל המגיד ממזריץ', למה בפרשת וישלח האיש זה שרו של עשיו, ואילו בפרשת וישב זה מלאך גבריאל, איך זה משתנה? אומר המגיד ממזריץ', להסתכל לפי העניין. בפרשת וישלח, שמה מי זה אותו האיש שרו של עשיו? מה יעקב אבינו אומר לו? תברך אותי. אמר, למה אני אברך אותך? למה אני אברך אותך? אומר, אבל בפרשת וישב כתוב, וימצאו איש והנה טועה בשדה, וישאלו האיש למור, מה תבקש? אותו האיש, מלאך גבריאל שואל אותו, מה אתה רוצה? והיא אומרת, אחי אנוכי מבקש. אומר המגיד ממזריץ', שכשיהודי את מבקש ממך איזה דבר, אתה בא, אתה עוזר לו, סימן שאתה יהודי, אתה כמו מלאך גבריאל, אתה צדיק. אבל אומרים לך, תברך אותי, לא, אני לא רוצה לברך אותך, זה שרו של עשיו. אותו דבר רואים פה, בפרשה שלנו גם, הגמרא אומרת בסוטה בדף למדווה ועמוד ב', שללכת לפני אותו עריץ פרעו, זה לא פשוט בכלל, זה לעלות ממדרגה למדרגה, אתה צריך להיות בקיא בכל ה-70 לשון. יוסף הצדיק, מה יודע? לשון הקודש. מאיפה ידע כל ה-70 לשון? אומרת הגמרא שם בדף למדווה ועמוד ב' למטה, מלמד שבא מלאך גבריאל ולימד אותו את כל ה-70 לשון, בלילה אחת. לילה אחת שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך ברכה, מביא לך כל ה-70 שפות שאתה רוצה. אתם יודעים, היום יש לנו למעלה מ-7,000 שפות. אז איך זה מסתדר עם 70 שפות? התשובה היא פשוטה, 70 שפות זה האבא והאימא שלהם. מתוך זה יש תולדה. הלטינית למשל היא שפה מאוד עתיקה, אבל לה יש לה כל מיני דברים שיוצאים מהלטינית, וכן על זה הדרך. היום יש הרבה שפות כבר, אומרים שכמה מאות שפות כבר נשתכחו מן העולם. על כל פנים, יוסף הצדיק רואים שמי שאחראי פה זה היה מלאך גבריאל גם, שהוא מוצא, מביא לו את הטעות, גם פה המלאך גבריאל, וגם בחלומות מי שהודיע לו את הכל, זה היה מלאך גבריאל, כתוב במקובלים, שמלאך גבריאל הוא ממונה על החלומות. אז מה כל העניין פה? כי ברגע ששנתיים ימים פרעו חולם, כמו שאמרנו בשם מדרש הגדול, וכך כותב הרוחיים הקדוש גם כן מעצמו, אז הוא פרעו חולם והנה עומד על היור, שנתיים ימים הקדוש ברוך הוא ממתין, כך אומר הבעל שם טוב. מתי יוסף הצדיק יגיע לדרגת הביטחון ויגיד, הכל תלוי בו יתברך, שמתי שהשם יתברך ירצה, אותו רגע אני יצא מפה. ולכן זה היה הטעם, אומר הבעל שם טוב, למה הוא היה צריך לחלום פעם, שנתיים? מה, לא מספיק פעם אחת? חלמת, למה אתה צריך לחלום פעם? שנתיים ימים כל יום את אותו חלום, אלא אולי הלילה, אולי היום הזה יוסף הצדיק יגיד, אני יודע שהכל תלוי בו יתברך. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז באותו רגע האדם יוצא מן המצר שלו. ובאמת המדרש, גם במדרש רבה, גם במדרש תנחומה, גם במדרש אגדה פה על הפסוק הזה, והיא מקץ שנתיים ימים פרעה חולם והנה עומד על היור, הסמיכו על זה את הפסוק בתהילים, וסביביו נסערה מאוד. אומר המדרש, מפני מה נתעכב יוסף הצדיק שנתיים ימים, לפי שאמר יוסף, כי אם זכרתני אותך, והניח לקדוש ברוך הוא. כביכול, איך יכול להיות שהוא יניח לבורא העולם? באמת, היה על זה מעשה בבגדד, הגאון רבי יוסף חיים, עליו השלום מספר, אומר, היה איזה אחד, יהודי, צדיק תמים, מתפרע לנסתו, מה עוסק? מוכר יין. היין שלו, אבל היה יין, מה אתה אוהב? הכל יש לו, כל סוגי ינות, הכל משובחים, הכל טובים. יש רבי משה דרשן כותב בבראשית רבתי, שאם תראה יין משובח, רואים, יש בציר, הבציר הזה יצא ממש מיוחד, אתה רואה יש פירות, אתה אוכל אותם, אתה אומר, שמה, שנה שעברה לא היה פירות כאלה טעימים. מדרש הגדול כותב, אתה יודע למה הפירות האלה משובחים? למה היין הזה משובח? כיוון שגן עדן הרי משקה את כל העולם. כשיורד גשם, פירות, עצים, אילנות שזוכות, שגן עדן משקה אותם, אז הפירות יוצאים משובחים. אז אותו, ההוא מיודענו, מבגדד, המוכר, היה לו בטח שם, גן עדן היה משקה לו כל הזמן את השדות שלו, את האילנות שלו, וככה יצאו לו הכרם, והביא לו ענבים טובים, והגפן יצא משובח. כמובן, הוא לא היה המוכר היחיד באותו עיר. היו עוד אחרים שמכרו ינות, אבל הינות שלהם היו פחות משובחים. ברגע שאתה טועם את היין ואתה יודע שהוא משובח, אתה אומר לחבר שלך, היין הזה, מאיפה קנית אותו? זה מיוסף, לך אליו, שם המוכר. אתה הולך לחן בניהו, מוזג לך, טעימות, אתה טועם, רואה יין משובח. אתה אומר, בטח, גם אני רוצה לטעום היין הזה. וככה כולם היו קונים ממנו. לידו יש שוק של ינות, אף אחד לא נכנס לעברים, כולם באים אצלו. לבנתיים, עובר זמן, קלה חורף, נגמר הקיץ, ואנשים אומרים, למה כולם קונים היין שלו?
אנחנו גם יש לנו ינות משובחים. התחילה מידת הקנאה, והקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז עכשיו בשביל הקנאה אדם מוכן לעבור על כל תרג מצוות. התחילו לעליל עליו עלילה. מה עלילה? עלילה גדולה מצאו. היין שלא החמיץ, אתה מבין? לקחו את היום, הפכו אותו ללילה, לקחו את הלילה, הפכו אותו ליום. יין הכי משובח בעיר, אמרו, איפה אתה הולך? אני הולך פה על יוסף היינן. לא, אל תלך, מסכן, אנחנו היינות רחמנות, חבל. עכשיו, אתה הולך לסופר בדרך, יום שישי, 12 בצהריים, 1 בצהריים, אולי אתה צריך לקנות פתאום איזה משהו. אתה הולך בדרך, אומרים לך, אתה שואל, תגיד, מה הסופר שם? לא, כבר סגר. אתה הולך לבדוק? אתה לא הולך לבדוק, אולי באמת לא סגר, אולי אותך יכניס, אולי אתה מכיר אותו, אבל כבר אתה לא שואל, כי אתה מאמין לו. אומר, רבי יוסף חיים אומר, אותו הינן הזה, מסכן, כל הינות שלו, אמרו באמת שיחמיצו, באמת החמיצו, אבל לא כי הם היו חמוצים, אלא כי אנשים לא קנו, שמיצו בככה, ירד עושרו מיום ליום. אבל אותו יהודי לא עזב את ביטחונו בקדוש ברוך הוא, ואמר, אותו הזמן שהקדוש ברוך הוא נתן לי את השפע שהיין שלי יהיה משובח, עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר אותי מנת איסורים, אני מקבל את זה באהבה, באמונה גדולה. והנה, אחרי איזה שנה, שיושבים לו שם כל החביות, כבר כל עלה אבק, פתאום הקדוש ברוך הוא הביא שמה לו עליכם מחלה קשה מאוד לאנשים, מחלה מדבקת בעור. לוחצים ידיים, נהיה עור, בלגן בעור. ככה בן אדם לבן אדם, השם הרחם כולם נהיו עם הבעבועות. חיפשו תרופה, איזה תרופה יכולה להועיל כנגד המחלה הזו. בדקו, בדקו, מצאו, חומץ של יין, זאת התרופה הטובה ביותר לרפות את המחלה. כל אחד ייקח כפית של חומץ, ישים בתוך הסלט שלו, ייקח חומץ בלילה, ימרח אותו על העור, זה תהיה לה רפואה. אמרו, עכשיו צריכים כמויות לכל העיר. זה יש מעשרות אלפי תושבים. למי יש עכשיו חומץ של יין? בדקו, בדקו, מצאו לאותו יוסף היינן, הוא יש לו שם מלא חביות של יין. אבל עכשיו שהוא מכר את החביות של היין, הוא לא מכר אותם בתור בקבוק בקבוק, אלא בקבוקון קטן, ולא במחיר של בקבוק יין, במחיר של תרופה. אז נמצא שכל בקבוק של חומץ יין קטן בקבוקון, מכר את זה בגודל של חבית של יין. אומר רבי יוסף חיים, תראה פה כמה אדם שהלך עם ביטחון בקדוש ברוך הוא, כמה לא הפסיד. אדם שהולך עם ביטחון בבורא עולם, כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו. וזה מה שכתוב בגמרא, במסכת בבא קמא בדפנון, ביבמות קכ"ף א', בירושלמי משקלים פרקי הלכה א', שכתוב שם על הפסוק, וסביביו נסערה מאוד, וגמרא מביאה על זה את המעשה שהיה עם נחוניה. היה אדם אחד שהיה חופר בורות שיחין ומערות לעולי רגלים. מספר את הגמרא, והנה יום אחד, הבת שלא נפלה לבור, באו לרבי חנה בן דוסה, שהוא מלומד בניסים, הגמרא אומרת בפסחים בדף קי"ב עמוד ב', יצתה בת קול ואמרה, היזהרו ברבי חנינה ובתורתו, רבי חנה בן דוסה, בעל מופת היה. הגמרא מספרת עליו בתענית, בדף חפי עמוד א', כמה מעשיות היו. והנה הגמרא אומרת שמה, רבי חנה בן דוסה, עליו השלום, באו אצלו, אמרו לו, הבת של נחוניה נפל. נפלה, אמר מה? דבר שמצטער עליו אותו צדיק, כלומר, הוא נחוניה שחופר בורות שחינו מערות לעולי רגלים להביא לאנשים לשתות מים, עכשיו הזרע שלו ייפול לתוך המים? לא ייתכן. באו אמרו לו, כבוד הרב, מה שלומה? שעה ראשונה אמר שלום לה. שעה שנייה, שלום לה. שעה שלישית, עלתה כבר, יצאה מן הבור, אמרו לה, תגידי לי, מה היה? בדיוק ככה היה. מי העלה אותך מהבור? ומספרת להם, היה שם זכר של רחלים מזדמן לי וזקן אחד מנהיגו. כלומר, אברהם אבין הוא היה שם עם אל העקדה והוא בא ועלה אותי. למה? כי אברהם הוא איש החסד. אז גם, ולכן האבות הקדושים היו חופרים את הבארות של אנשים יהיה מים. אז גם פה בא זכר של רחלים ועלה אותי. אמרו לו, כבוד הרב, איך ידעת? אמר להם, לא נביא אנוכי. ולא בן אבי אנוכי, אלא כמו שאמרנו, דבר שמצטער בו, ייקשל בו זרעו, מספר את הגמרא שם, אמר רבי יחא, ואף על פי כן, הבן שלו יום אחד מת בצמא. וכבר תוספות ורבותינו הראשונים שאלו, איך יכול להיות דבר שנצטער בו אותו צדיק, ייקשל בו זרעו? איך יכול להיות? אלא הכוונה, דבר שנצטער בו צדיק, הכוונה, מתוך אותם בורות, פה הוא לא נפל בבור, אלא הוא נפל, הוא הצטער בצמא, לא היה לו מים לשתות ונפטר. אומרת הגמרא, איך יכול להיות שהוא נפטר הבן שלו בצמא? אתה יודע למה? בגלל שנחוניה היה צדיק,
הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקיו כחוט השערה שנאמר, וסביביו נסערה מאוד. דומה לזה יש גם בירושלמי בביצה בסוף פרק שלישי, פרק אמצע דין, פרק ג' הלכה ח' בדף ט' ז', ובדפוסים החדשים זה מובא בדף ל' ד'. שם יש לנו סוגיה מאוד מעניינת, היא כפולה גם בבבלי, במסכת ביצה בדף כ' ט', זה דומה. כתוב שאדם ביום טוב אסור לו למדוד. אם אדם לוקח כלי של מדידה ביום טוב, אז הוא עובר על איסור של מדידה. מדידה יש בה עניין של מקח וממכר. בזמנם, היום לא רואים את זה פה, אבל בזמנם היה, שאדם רוצה עכשיו שמן, חסר לו יין, חסר לו סוכר. מה הולך? ביום טוב עצמו, היו פותחים את החנות, ואתה נותן לו ביום טוב, מוצא יום טוב, הוא בא משלם לך. אז הגמרא דנה שם שאסור לאדם ביום טוב, מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יהודה, שהיא מותר להביא כלי מדידה ביום טוב או לא. הגמרא מספרת שם על שני חכמים מחכמי ישראל שהיו מוכרים פה בירושלים, היו מתעסקים במחירה של מקולת, חנוונים. מי הם היו? רבי אלעזר בר צדוק ואבא שאול בן בוטנית. בגמרא הרבה לומדים עליהם, גם על רבי אלעזר בר צדוק וגם על אבא שאול בן בוטנית. מה היו מצטחרים? הרי בזמנם לא היה כולל שהיו מחזיקים את התלמידי החכמים, אלא כל אחד ואחד היה צריך לעסוק לפרנסתו, ככה הרמב״ם כותב גם, וככה היו מתעסקים. אז כל אחד היה רבי אבין, הגמרא אומרת בשבת כ"ג עמוד ב', היה נגר, היה מתעסק בנגרות. רבי הלל הזקן היה חוטב עצים, גמרא ביומן בדף למדי עמוד ב'. כל חכם היה מתעסק בעניין אחר. אז אבא שאול בן בוטנית ורבי אלעזר בר צדוק היו חנוונים בירושלים, היו בעלי מקולת. והנה בנו ובנה, הם היו מה עושים? היו צדיקים חסידים, מערב שבת, מערב יום טוב, כבר היו מודדים בכלי מדידה כל אחד מה צריך. אבל אתם יודעים איך זה, אנשים באים, לכולם אין זמן בחנות, לא אכפת להם, רוצים לעקוף תור מפה, לעקוף תור משם. אדם מוכן לוותר, טוב יאללה שים לי. אומר לו, רגע, אתה ביקשת 200 גרם, שמתי לך 190. אומר, לא נורא, 190, שיהיה 190, קח, קח, תשלום של מה? של 200 גרם, ככה היה. הם צדיקים, לא היו משתמשים בכל השאריות האלה שהיה נשאר מהאנשים. אפילו שהאנשים שנתנו, הלקוחות הרי מיהרו, והם נתנו את זה מדעתם, בכל זאת, הם החכמים, אבא שאול בן בוטנית ורבי אלעזר בר צדוק, היו משאירים את השאריות האלה. עד שיום אחד מצאו בידם כמה חביות, 300 חביות של יין, 300 חביות של שמן, מהשאריות שהאנשים באו והשאירו. הם חששו לעצמם, אבא שאול בן בוטנית ורבי אלעזר בר צדוק, הם לא רוצים שיהיה להם גזל. אמרו, אנחנו נותנים את זה לבית המקדש, זה יהיה כספי הקדש. אמרו להם חכמים, לא, זה לא צריך להיות כספי הקדש. באמת זה צריך להיות שלכם. למה? כי אנשים ויתרו על זה מעצמם. אלא מה, אתם חוששים? אומר הירושלמי, אז ממילא הכסף הזה למי יהיה? לרבים, כי זה תקנה. אדם שהוא לקח לרבים, צריך לעשות, אדם שלקח ממישהו משהו, אז יש לנו תקנת השבים. אם הוא רוצה לחזור, לחזור בתשובה, מה הוא יעשה? הוא לא יודע ממי הוא לקח, מה לקח. יעשה דבר שהרבים יהיו לוקחים, יהיו משתמשים בו. ככה גמרא מביאה בביצה בדף חפתת, יש בזה הלכה בחושן משפט בסימן שמסמך בר, ידוע, הלכה גדולה מאוד, מחלוקת גדולה בפוסקים, מה צריך לתת, איזה דבר נקרא. יש דברים שאנשים קוראים להם זיכוי הרבים, ובאמת זה לא זיכוי הרבים, וזה לא, זה באמת לא מחפר. יש בזה סוגיה שלמה בהלכה, יש מה לדבר בסוגיה הזו. על כל פנים, מספרת הגמרא, יום אחד, זה בירושלמי, ירושלמי ביצה סוף פרק שלישי, יום אחד אבא שאול בן בוטנית, לא עליכם, חלה בכל גופו. נהיה לו הבעבועות בכל הגוף. ורבי אלעזר הזכרי בפירושו המצוין ספר החרדים על הירושלמי ביצה, מביא עוד פירוש שהיה לו חולי ביד ימין. נו, כשחכם חולה, כשמישהו חולה, יש לנו מצוות ביקור חולים. נכנסו רבותינו לבקרו. מה אמר להם אבא שאול בן בוטנית? הרים את היד שלו ואמר להם, חכמי ישראל, אתם באתם לבקר אותי, תראו את היד שלי, לא הועיל, הנה היד שלי, אני מעיד. איך רבי יהודה אמר בגמרא בכתובות ק"ד, זקף 10 אצבעותיו ואמר, לא נהניתי אפילו באצבע קטנה. מה זה לא נהניתי אפילו באצבע קטנה? לא עשיתי שום דבר עוון, לא נמצא בידיים שלי שום עוולה, כמו שכותב רבנו בחייא עליו השלום, כמו שכותב רבי יצחק קארו, בעל התולדות יצחק, ועוד.
אומר שהיו לוקחים בזמנם את הארון, הרי בחוץ לארץ קוברים הרי את האדם, חוץ מכבודכם, בארון קבורה, ארון מעץ. אז מאיפה היו מכינים את זה? אומר רבי יצחק קארו, מכינים את זה מהשולחן שהיו אוכלים עליו, או מהשולחן שהיו עובדים בו. למה? להראות שכל האוכל שבא לפי היה אוכל קדוש, ולא זו בלבד, אלא אוכל שלא נהניתי מן הגזל. כל מה שאני מכין לעצמי, שהדברים האלה יהיו באמת תשלום. אתם יודעים, היה עליו השלום הרב יעקב מוצף, זכר צדיק לברכה, הוא אמר, רבי יעקב עבודי, נפטר השבוע, ביעקב אליהו, זכר צדיק לברכה, הוא נתן לו, מצאו עכשיו בשבעה, מצאו את הדף, 700 אגורות, מצאו שמה שהוא ביקש, שגר תכריכים שלו, לא יהיה בהם בדיקת שעטנז. תראה איך החמיר על עצמו, אפילו שהבגד שלו, של המת, גם כן לא יהיה בו לא שעטנז, ולא כלום, ולא שום דבר, ולקח את זה מכספו האישי, קנה, שלא יהיה לו בזה מכשול. אז מספר הירושלמי, בא אבא שאול, בן בוטנית, ואמר להם, תראו את היד ימין שלי, שהייתה מודדת באמת וביושר, כמו שראינו, 300 חביות של יין השאיר. אפילו שמצד הדין לא היה לו גזל, אמר, ותראו, אף על פי כן היד ימין הזאת לא הגן עליה הזכות שלה. למה? כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקיו, או, בירושלמי בביצה כתוב, כחוד השערה. בבבלי שהזכרנו ביבמות קוף א', ובבקמה נון א', ובבקמה נון, בירושלמי משקלים פרק א', כתוב באמת כחוד השערה. אבל בירושלמי בביצה כתוב כחוד השערה. מה זה כחוד השערה? אפילו על חטא דק, כחוד של שערה אחת, גם כן מידת הדין באה ואז אומר החרדים, מה, ככה בן אדם אומר לפני שיש לו חולי? הוא אומר, תראה, לא עמדה לי הזכויות שלי? הוא אומר, לא, לא חס ושלום אמר את זה כי מתראה מן הדין. כותב רבי אלעזר הזכרי בפירושו על הירושלמי שם בביצה, אפילו, אומר, היה חס ושלום שהיה מתרעם אותו צדיק, אלא היה אומר, אם לעושה רצונו כך, אני שאני צדיק, שלא נמצא בי שום בעיה של ממון, יש לי נקיות הידיים, כל הכסף שיש בידי, הכל מדוקדק, אומר, אני שעשיתי כך, תראה מה זה, בכל זאת, תראה, בטח יש לי איזה חטא קל, ונגע מידת הדין, אומר, על מי שעוברי רצונו, על אחת כמה וכמה, דומה לזה יש בזוהר הקדוש, בפרשת תולדות בדף קופמם, גם בפרשת וישב בדף קופפי-הי, גם בפרשת פיקודי בדף רשממזיים, גם בזוהר הקדוש בתיקונים בתיקון י' ח' בדף למד ח' ועוד, הרבה בדברי רבותינו, זה מה שכתוב פה על יוסף הצדיק, והיא מקט שנתיים ימים. למה שנתיים ימים? להראות לך שהקדוש ברוך הוא דקדק עם יוסף הצדיק לדרגתו. אחר כך כתוב, הנה מן היאור, עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר ותראינה באחו. מעניין, גם אצל נוח בקורבנות ראינו שבע, שבע באו אל נוח אל הטבע, וגם פה בחלום רואים שבע. שבע זה מספר טהור, כל השביעין חביבים, כך כתוב בספר יצירה, כך כתוב במדרש רבה פרשת אמור, כך כתוב גם במדרש הגדה על הפרשה שלנו, בראשית רבתי גם, שכתוב שהשבע זה מספר חביב לפני הקדוש ברוך הוא. כך כתוב בבראשית רבתי, בתחילת פרשת בראשית, שם כותב על הבראשית, בית רש א' שין יות תו. אומר, למה זה בראשית? אומר, זה שבע, למה הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? למה שכל השביעין חביבים, לכן רואים שהשבת זה שביעי. גם פה, פרעו חולם שבע פרות. שואל הרב הקדוש משינווה, אומר, אני לא מבין, פרות זה טהור או טמא? טהור. למה הוא חולם הרשע הזה פרעו, ראש הנחש? ראש הנחש הזה, סתרה אחרה, גונדה דילה, כל הפרעו הזה, היצר הרע שנמשל לפרעו, למה הוא חולם על פרות? למה הוא לא חלם על חמורים, על סוסים, על כלבים? למה? אז אמר לו הרב הקדוש בעל הישמח משה, כמו שכותב רבי יואל מסתמר בשאלות ותשובות, דברי יואל מביא את זה, בחלק א', חלק יורד היה סימן ממדלת, אומר, הגמרא אומרת בעבודה זרה בדף למתת, דבר נפלא. הגמרא אומרת שדבר שהוא חמור, חמור שיש בים הוא טהור. חמור שיש ביבשה הוא טמא. חמור שיש בים הוא טהור. שור שיש פה הוא טהור. שור שיש בים הוא טמא. אומרת הגמרא וסימן אח, טמא טהור. טהור, טמא. כלומר, מה שביבשה טהור,
בים הוא תמה, ומה ששם בים, ושם תמה, פה יוצא טהור. אומר ממילא, מה כתוב פה? והנה מן היאור עולות שבע פרות. מאיפה יצאו הפרות? מהיאור. ומה אמרנו עכשיו? שדבר שיוצא, פרה שיוצאת מהיאור, מהים, היא טמאה. ממילא, נפלא מאוד. מה זה? ושאלנו, איך הוא יכול להיות שהוא חולם חלום טהור, פרות שזה דבר טהור? תשובה לא. הפרות שיוצאות מהיאור זה דבר טמא, ולכן באמת הוא חלם על פרות מאוד. ייתכן בזה, על פי דרכו, לפרש את דברי הגמרא בסנהדרין נ"ט עמוד ב', בדרך אפשר. הגמרא שם מספרת על רבי שמעון בן חלפתא שהלך בדרך וראה שם אריה, אז הוא פחד, אמר לקדוש ברוך הוא, הכפירים שהוגעים לטרף, הוא לבקש מלך שור מאל אוכלם, יצא משם שתי חתכות של בשר, והגיע עם זה, אחד אכלו, אחד הביא לבית המדרש, אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים, ותראו לו. בר בי זרה, לפני חברו רבי אבוהו, אמר לו, כבוד הרב, אם היה יורד חמור מהשמיים, בגמרא לא כתוב שירד חמור, בגמרא כתוב ירד שתי חתכות של בשר. אז הוא אמר, אין דבר טמא יורד מן השמיים. שאל אותו רבי זרה את רבה, את רבי אבוהו, אם היה יורד עכשיו דמות של חמור, זה בסדר או לא בסדר? אמר לו, ירוד נלה, תנין שתה, איך אתה ככה מדבר? אין דבר טמא יורד מן השמיים. אומר רשי, מה הפירוש? כמו שאמרנו עכשיו, שדבר שהוא נמצא ביבשה, אז הוא טהור, כשהוא יורד, עולה מן הים, אז הוא טמא. מלמעלה יש רק קודש, רק קדושה, לא יכול להיות שירד רע. כמו שכותב מדרש רבה בפרשת וירא נ"א ג', כתוב שם, אין דבר רע יורד מן השמיים. בגמרא כתוב, אין דבר טמא יורד מן השמיים. במדרש כתוב, אין דבר רע יורד מן השמיים. אחר כך כתוב, וישן ויחלום שנית, והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד, בריאות וטובות. אז במסורה כתוב שלוש פעמים בקנה אחד. פעם אחת פה, והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד. פעם שנייה להלן בפסוק רב ב' כשפרעו מספר לו, וערה בחלומי והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד. ופעם שלישית כתוב במעשה המנורה בפרשת ויקל פרק למד זין, פסוק י' כתוב, ושלושה גביעים משוקדים בקנה אחד. למה כתוב בקנה אחד בשלושתם? אז מרן החידה מסביר בנחל קדומים. אומר רבנו ארי כותב שכל מעשה המנורה בעצם רומזת לתורה הקדושה. אומר ממילא בקנה גימטריה 157, והגמרא דורשת בקידושין למד ב' זקן, והדרת פני זקן, זה לא הכוונה זקן מבוגר, פני שיבה תקום זה הכוונה סבא, אלא זה שקנה חוכמה, אפילו תלמיד חכם צעיר, אתה קם מפניו. אומר והרי ידוע שהכל תלוי במזל של האישה, והגמרא אומרת במסכת מציאה דף נ"ט עמוד א', אין ברכה מצויה לאדם אלא בשביל אשתו, שנאמר שם גבולך שלום חרב חיטים יסביעך. אומר ממילא לכן רמוז בקנה, בעניין השיבולים בקנה אותיות נקבה. אומר בקנה אותיות נקבה, שהרעה והסבה שאתה חולם פה הכל תלוי באישה. זאת אומרת כל הברכה של האדם תלוי בשביל אשתו. ספר סיפור אחרון לספר בזה, היה מעשה עם הגאון חכם יעקב מוצף לזכר צדיק קדוש לברכה, זה שמעתי מור אבי. אומר יום אחד היה איזו אישה אחת אלמנה בבגדד, היה לה בן אחד, והנה עד חיכתה עד שכבר ימצא את הזיווג שלו, עד שיגדל, מאז שהיה ילד חיכתה מתי יבוא הדודים, והנה הגיע היום המיוחל, ברוך השם חיתנה אותו בכבוד ובשמחה. אמרה, יש לי בן, לא נתן לו ליהנות, יש לה בית גדול ארבעה חדרים, אני אקח לעצמי חדר אחד, יעשה שם מטבחון קטן, שירותים קטן, אני אסתדר, שלושה חדרים יהיה לבן שלי, שיהנה, אני יהיה לי אחד, הוא יהיה לו שלוש. והנה, אחרי איזה תקופה, אתם יודעים מה המשנה כותבת בסוף סוטה, לא? קלה וחמותה, גמרא במסכת שבת כ"ו עמוד א' גם, מביאה שם את הסיפור איך שרפה אותה עם השמן, קלה וחמותה, עובר חודש, חודשיים, שלוש, נהיה ויכוחים. אז היא באה אומרת לבעלה, הקלה הצעירה, אומרת, שמע, יא בני, אין בעיה, אני אוהבת אותך, הכל בסדר, אבל אתה רוצה אותי? אני לא יכולה לגור עם אמא שלך, אתה צריך להעיף אותה משם. אמרת לה, תגידי, את נורמלית? אחד, היא אלמנה. שתיים, נתן לי את המדור. איך את רוצה שאני אעיף אותה? בקיצור, כל פעם ויכוחים, מפה מנעון. אחרי איזו תקופה שהם פרץ ביניהם ויכוחים סוערים, אמרה, תשמעי, אמרה לו, אם אתה
רוצה אותי, הנה מה טוב. אתה לא רוצה אותי, אני הולכת לבית של ההורים שלי. שלום, אל תבוא לי בחלום. כל טוב, אני הולכת. אמר לה, תשמעי, את אמא אני לא יכול להוציא, זאת אלמנה. אנחנו נהנים ממנה, מה את רוצה, איך נוציא אותה? אין. בלי אומר בלי דברים, ויכוחים מן הון לאון, תפסה את הרגליים, לקחה את החפצים, הלכה להורים שלה. היה הצהריים. צהריים, אוכלים ארוחת צהריים, והיא לא מספרת כלום להורים שלה. חכים עד שירד החשכה. בחשכה הולכת מתארגנת לשרה. אבא שלה אומר לה, תגיד לי, הבינתי, איפה בא לך? מה, הלך לטיול? לא, איזה טיול, בבית. מה קרה? לא, יש בינינו ביקוחים, אני לא אמרתי, לא, אני לא חוזרת לבית. ככה? טוב, בסדר. קרא לבן שלו, בוא, לך תקרא לחתן שלנו, בוא, שתי רחובות משם, ליד השוק, לך תקרא לו. קורא, לא אומר, שמע, אבא, קרא לך, מה, בטח, אני בא אליו בשמחה, למה יש ביניהם קשרי ידידות טובים, הוא יודע, הוא לא עשה שום רע. הוא מגיע לשם, אומר, תגיד, יחי, שב, שב, ספר, מה היה ביניכם? אומר, תראה, אני מכבד אותה, כל כבוד שבעולם, אבל יש לה בעיה עם אמא שלי, לא יודע, מה, היא עושה בלגן, אמרה יותר, אני לא חוזרת לבית. ככה אמרה לך? טוב, בסדר. תקשיב טוב מה אני אומרת לך, מה אני אומר לך. שמעו רבותיי, זה מזעזע. אמר לו, תשמע, פעם אחת, אם תבוא, תעשה לך עוד דבר כזה או כיוצא בזה, אם תדבר משהו, קח את המקל, תכה בה, ואל תפחד שהיא תמות, ואם היא תמות, ייתן לך את אחותה. מאה שרר השלום. לא שעכשיו אנחנו באנו להגיד שחס שלום זה. רק תראים פה שחכמי ישראל, כל אחד יודע איך לחנך את ביתו. הקדוש ברוך הוא זכה אותנו, זכה בעזרת שם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. חנוכה שמח, לכן בינינו כל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכבוד, כבוד ידידנו הגאון מזכה הרבים, רבי יעקב שמש. בכבוד.